הרב עוזיאל, בשנה ביום עצמאות, ערב יום עצמאות, תש"ט, פרסם מכתב, ופה הוא כתב שיום העצמאות הוא יום טוב לדורות לכל יהודי העולם. באי באייר האנגלים עזבו את ארץ ישראל, קמה מדינת ישראל, ולמעשה הסתיימה הגלות. והנס השני, האומץ הגדול שהיה למנהיגי האומה להכריז על מדינת ישראל ללא סיכויים, עם סיכון גדול, ללא נשק, ללא צבא, ממש נס חנוכה מעטים מול רבים. במגילת העצמאות כתוב מדינה יהודית, וכאן רבים שואלים, זה מדינה יהודית, ומתחילים למנות את המומים ואת החולשות של המדינה. אני לא זוכר באיזה שנה, אבל בבחירות, באחת השנים, המפד"ל מ-12 מנדטים ירדו ל-6 מנדטים, ודוקטור בורג, עליו השלום, נתן נאום במרכז המפלגה על הצלחות של המפלגה. והתחיל למנות ישיבות אולפנות, ישיבות בני עקיבא, מושבים, קיבוצים, אפילו בנק היה אז, היום כבר אין בנק מזרחי. קם, לא יכל להתאפק, קם אחד מחברי המרכז ואמר לו, דוקטור בורג, אתה אומר על החצי כוס המלאה, מה עם חצי הכוס הריקה? הוא לא התבלבל ומיד ענה לו, שאתה שותה, אתה שותה את החצי כוס הריקה או את החצי כוס המלאה? אי אפשר להיות עיוור ולא לראות את חצי הכוס המלאה. מלחמת השחרור, מבצע קדש, מלחמת ששת הימים, מלחמת יום כיפור על אף ההבטח, תוך 18 יום מבקשים כולם הפסקת אש. לא רואים את יד השם, זה מקרה. קיבוץ גלויות מכל העולם מגיעים, ממש נבואת הנביאים. עולם שלם של תורה, יש היום 120 אלף בחורי ישיבה, מי היה מאמין. אני לא יודע אם זו התחלת הגאולה, אם זו אמצע הגאולה, אני רק יודע שמדינת ישראל זו יצירה אלוקית, ועל זה צריך להגיד תודה רבה לקדוש ברוך הוא, גם שיש לנו קושיות על ממשלות ועל שאר בשר ודם.